אז בתקופה ששירתתי שם באזור, באזור מערבית לשכם, האזור שאסור לכפרים להיכנס ולעבור בו, אנחנו כבר היינו שם חודשיים, זה נקרא מרחב סטרילי, היינו שם כבר חודשיים ואכפנו את הסיפור הזה. וזכורה לי במיוחד איזה פעם, שזה כבר היה בעיצומו של איזשהו יום, כבר אספנו הרבה פלסטינים באותו יום, כבר היינו... היינו כזה בסוג של בדיחות דעת כזאת, אחרי יום ארוך, וראינו קבוצה של בנות מתקרבת, מנסה לעבור, אז הסתתרנו מאחורי סלע, והם בדיוק עברו, ואנחנו קפצנו עליהם כזה. חצי, באמת חצי בקטע של קצת להסתלבט, והתגובה של הבנות, פשוט אחת הבנות חרבנה מיד במכנסיים והחבירה בתורסית, גם מאוד, היה ברור שהיא מאוד התביישה בזה. אחרי זה אספנו אותה, הייתה צריכה לבוא איתנו. ואני יודע שברגע אחד כל התחושה הזאת של הנה אנחנו בסדר איתם, מסתלבטים איתם, כאילו, בבת אחת זה נעלם לי ושוב, כאילו, התחדד לי הסיפור הזה ש... הם מתים מפחד מאיתנו בעצם.